שלום, הלום, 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 לכולם כאן, אני פותח את זה בסולוזון, מה זה פתיח? מה זה פתיח הדפוק הזה? מה זה היה? מה זה היה, כן. יש לך תלונות? תגיד כמה תלונות יש לך. תלונות עורך דין שלי, טוב? תעפו אותו, לא, מציק לי. תעיפו אותו. מה זה הפתיח הזה? תעזור לי לדחוף אותו. טוב, תתחיל שוב. תעזור לי. לא, אני אוכל זרע. מה? דוחפים אותו. תעזור לי, הוא לא... אני אומר בואו נהרוג אותו. או, גדל! יואו! בואו נהרוג אותו. בואו נהרוג אותו. לא, לא, למה אתה אומר לי? בואו נהרוג אותו. זה לא עושה כלום. אה, פאק, תברח. תעזרו לי, אבל תעזרו לי. יחבא, תעזרו לי. אחי, פאק, אין לי, מה? אתה לא צריך אותי. לקחתי את האוכל, ביי. כן, בוא נכין את הזה שמברשל. צריך את הזה סיינס השני, רגע. אה, לא, לא צריך את זה. צריך קול. בוא, פוטטו, אתה מקצוען. בוא נכין. מה? נכין קול. למה שאני אעזור לך? אתה לא עזור לי. גזר. יש לך. לא. אידן, בוא תשתול את זה בינתיים. אני הולך עם פוטטו, נכין קול. אידן, בוא תשתול את זה בינתיים. כל השישה? כן, הכל יש כאן קוללו, יש כאן קוללו, והוא בא לאכול. אין לי טורץ', בוא נכין איזה. רגע, אני רודף לאחר הקוללו. אחרי הקוללו. תפסיק לאכול, יש שמן, נו, בוא כבר. לא. מה לאכול, מה לאכול? הנה. לא, לא, אני קולע את הקוללו. אתה מה עושה? קוללו, תקלה. קוללו, תקלה. הרגתי את הקוללו. טוב. נו, אבל פוטטו. יש לי פיסת עוף. פוטטו. מה אתה רוצה, דוד? בוא. אני רוצה להכין סיר. בוא לעזור לי להכין קול. איך אני עזור? אוקיי, הבנתי. תדליק, אתה אוהב להדליק. בוא תדליק את הפה. דוד, תלחיץ אותי. נייס. היי, אני לא יכול להצטרף. תראו איך אני הולך, תראו איך אני הולך. אני כן יכול להסתרף, או גד. תראו אותי, תראו אותי, תראו אותי. זה קצת... אני יף. מה, מה אתה עושה? דוד, זה קצת התמשק יותר מדי. היי, גם אני. דוד. אני יף. רגע. דוד, זה קצת שרף פה את כל היער, דוד. הנה, עכשיו אני יף, עכשיו אני יף. לא צריכים אותו, יש לנו תר הפרטי שלנו. או גד. אני גם... תעזרו לי. אני אף, לראות איך זה אצלך אנימציה. התעופה. לא, זה ככה, זה ככה. רגע, הנה, ככה. הזוי. זה פוטיטי. אני אעזור לך, אתה לא עזרת לי. אתה לא עזרת לי גם. פוטיטי זלזל בי. תעזרו לי. פוטיטי. תעזרו לי. נתקע לי. למה שלאגים? איפה אני לא יודע. אני אין לי. או, הלאגים. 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 סליחה? יש הרבה מאוד לאגים, דוד. השרת? המון לאגים, המון. המון לאגים. השרת? המון. המון לאגים, המון. נורח כמה לאגים. המון לאגים. אתה עוד סתם? אי אפשר לעשות כלום, כלום אי אפשר לעשות, אי אפשר לעבוד בתנאים האלה, דוד. אי אפשר לאגים, אי אפשר. חצבנים. המון לאגים יש. כן, דוד, לא שומעים אותך, כי יש כל כך הרבה לאגים. איפה כל הסטון כסטון היינו? סטון כסטון, לא, די, לא עוד פעם, נו, בחייאת. אל תחזירו את זה. לא בערוץ שלי, לא בערוץ. פשוט קוראים לזה ככה. אפילו בפרק אחד שלם על זה. זה לא שמעתי שקוראים לזה ככה, זה סטון כסטון. אוקיי. אוקיי, לא נהיה רעבים יותר בחיים, חבר'ה. מה, הכנת את זה, אני אוהב את זה. אתה מבין שאין לנו מה להכניס לשם, נכון? כן, כן, אני הולך להשיג עכשיו. אנחנו לא הולכים לאכול את הסיר עצמו, דוד. יש לנו בית מאוד יפה, אני חייב להודות. הולכים לאכול את אידן. ואת צ'סטר. לא, את צ'סטר לא, את צ'סטר עושה משהו, שכחתי. אידן, נכנס לסיר רגע. כן, רק לבדוק. אני אעוף, אני אעוף לסיר. תבדוק רגע, נראה לי זה מלוכלך בפנים. אני אעוף לסיר, דוד, אני אעף לסיר.
או ציפור, יופי, זה טוב יותר. ציפור, זה כולולו, תהרוג את כולולו. קרה! הנה. אוי, לרגע עבדת עליי. עבדתי, אתה באמת? סיינס משין השני, אני צריך לקרוא. הסיינס משין השני. למי ש... אתה יודע, יש לו שם. השני. יש לו שם, אני אגיד לך את שמו. למישהו יש סטונקסטון? עוד סטונקסטון? לא, אין לנו סטונקסטון, דוד, אין לנו סטונקסטון בכלל. סטונקסטון? קוראים לזה אלכמי. אלכמי. כן, אני צריך אבל את הסטונקסטון. הנבח שאידן קולו כזה עם הד. קוראים לזה אלכמי. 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 טוב, יש לי פה... אי, שכחתי להביא לכם. אנא, הביאו לי פיסת אוכל יחידה. תביא, אני אשתול את זה. את בוז'י הרצוג. תביא. וואי, איזה שדה מטופח יש לנו כאן. מטופח. שמישהו עושה את הנגד פרקים, עושה את זה, ילך השדה המטופח שלנו. אוי, ואבוי, רק את זה. זה יהיה עצוב. רגע, אוקיי, אני מכין עכשיו. חשבתי לרגע שהקרוקפוט נראה כמו סיינס משין. אוקיי, אני אשים את זה... תמיין את זה, פוטטו, תמיין. זה הרב מגיע אליי. אוי, ואבוי, מגיע לילה, אני לא יכול לשתול. בושי. אוקיי, אני אשים את זה פה. למה? כי בא לי. טוב, שמתי את הנגד פרקים שם. תביאו לי זרע, תביאו לי זרע. אני צריך דחוף זרע. די, די עם הזרע שלך. תביא, אני רוצה להכין לעצמי אוכל, אין לי אוכל, אין לי מד רעב, תביא לי מהר זרע. אה, איזה צמא לזרע. לא, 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 רציני עכשיו, רציני תביאו לי זרעים. אין לנו, אין לי זרע, לאף אחד אין זרעים. ממש דחוף. המצב שלנו עצוב, אתה לא מבין? ידעתי, ידעתי שאתם לא יכולים להביא ילדים לעולם. מה? מה? אבא. אני רציתי ילדים. פוטטו הפריח לי ילדים! אני חייב זרע דחוף עכשיו, אני מת עוד שנייה. אבל אין לאף אחד אין זרע. לא, רציני, אז תביאו לי אוכל, אז תביאו לי אוכל. גדלו הברי, בוא תיקח ברי. יש פה זרע בפנים, בתוך הטבע, מה יש לך? אבל גדלו הברי, זזוב את הזרע. הנה, הנה זרע. לא, אבל אני מכין זה. אני רואה לי גדלת, לא גדלת. שיט, שיט. עזוב, עזוב, עזוב את הזרע, גדלו ברי, אה, לא גדלו. טוב, אני הולך להביא אבנים, ואני הולך להכין בומרנג, ואז נהרוג ארנבים. תעשו מה כזאת לארנבים, בחייך. תביא לי ברי בוש. הוא עובד על זה. תביא לי איזה, ג'ורג' בוש. בוז'י הרצוג. בוז'י? תביא בוז'י. מה זה, שזה שם יפני כזה? בוז'י? בוז'י. בוז'י קונג. בוז'י. דוד, זה לא עובד ככה, אתה לא יכול להוסיף קונג לאיזשהו שם וזה יפני. זה כן, דווקא כן. אידו קונג. בוג'י לי. דוד קונג. אידן קונג. אידן קונג. טרי אקס קונג. אידן לי. הנה, אתה רואה, עם לי זה כן עובד. אידן לי. אידן לי. אידן לי, אידן לי. אידן לי, אידן לך, אידן לכולם, יאללה. חלף, דוד, חלף. טוב, אני אגנום לו את הזאת, את הביצה עוד מעט. אתם רוצים לגדל את הביצה או שנהפוך אותה לאוכל? מה? אני לא מבין למה אתם מדברים על זרעים וגידולי ביצים, זה לא, זה לא. אין לנו את הרעב לגדל את הביצה, אנחנו חייבים לאכול אותה. ובאסה? מסכנה. טוב, אני מביא סטונקסטון עוד מעט. יש גשם, זאת אומרת שבאים ככלבי החורף בשניות הקרובות. כן, נכון. אוקיי, מה כלבי החורף? כלבי החורף, זה כלבים, זה לא חורף. היה. קר לי. באים תמיד בחורף, כשמתחיל החורף, באים כלבים. אז נעשה ככה, אוקיי? בשבוע נעלה את שלושת הפרקים, ואז בסופה שנעשה לייב, סבבה? אה, וואי, זה רעיון יפה. אבל השבוע הזה לא אוכל לזה. כאילו, אנחנו נעלה את הפרק פתח שבוע הבא. ולייב אני לא אוכל עוד ללייב, כי אני לא מעלה את הסרטון של שעה. בסדר, אני כן. זה יותר כסף. יפה, מחשבה יפה. וואללה, אני מתחיל לעלות סרטונים של שעה. אני מעלה את הלייב הפעם. תקשיב, אתה יכול לדחוף ככה עוד כל רבע שעה פרסומות? דוד, אתה מבין שאתה חושף את זה עכשיו לכל הסאבים שלך, נכון? הם יודעים את זה. כולם, כל הסאבים שלך. גם הסאבים וגם אני מתים על כסף. אין פה סודות בינינו. נכון, סאבים? לא. כן, נפל פה מטיורית ועשה משהו מוזר. כשדוד אומר סאבים, סטאבים, הוא מתכוון סטאבים, בגלל שסטאבי זה הסבא היחיד שלו. מה? הוא... היא פתחה 9,000 חשבונות בניר שמענו? כן. ידעתי. אם תשים לב, כל המשתמשים שרשומים אליך זה סטאבי 1, סטאבי 2, סטאבי 3, סטאבי 4, סטאבי 1. סטאבי 9,000. מה פתאום סטאבי 9,000? אני זוכר שטובוף היה ב-300 סאבים.
כן, גם אני זוכר. ולי לא היה ערוץ. אני זוכר שצילמתי עם מורת כשהוא היה ב-200 סאבים. זה שקרן. כשהוא היה או כשאתה היית? נודר, באמת. אני, לא, הוא היה על 200 סאבים, אני אלה. מורת אף פעם לא היה על 200 סאבים, הוא פתח את הערוץ והגיע ל-10,000 ישר. נכון? לא, זה לא עובד, חברים. אצל מורת, כן. תשאל אותו, אני ועד צילמנו את הפעם. איזה אוהד? האוהד הזה שנהרג על ידי אבן. האוהד? האוהד? כן. זה שנהרג על ידי אבן. אוהד ונועם הידועים בשם הכנתי 6 מלכודות של ארנבים. מה עם זרעים? הבאת עם הביצה זרעים או שהם נמצאים בפנים? אומייגאד, עליתי עכשיו. פאק פאק פאק, היא רודפת אחריי. עזרו לי. עליתי עכשיו על משהו גאוני. מה? זה לא מלכודת של ארנבים, זה מלכודת של ארנביבים. ארנביבים ובשביל להשיג בוז'י. עם תמונה של ביבי כזה על הפנים של ארנביבים. יש לנו ארנביבים בבוז'ים, וואי. ארנביבים. איך אנחנו מעבירים פוליטיקה עם הערוץ שלנו? מדהים. מדהים. מה זה הערוץ שלנו, סליחה? הערוצים שלנו, בסדר. מה, אנחנו פרויקט סלטה? סלטה. סלטה. אה, הוא נכנס לחור שלו, זה לא יפה. תעזרו לי! פאק, היא רודפת עד לפה, מה זה? טוב, אני אביא אותה לתן את הכל, אני צריך אוכל בדחיפות. פרויקט סלטה. פרויקט פליק פאק. פאק, פאק, היא גרביצה לי. היא מה? היא גרביצה? זה שילוב של המילה גרביצה. למה אתן תקל למורביץ לציפור? בגלל שהם שתיים רוצים להרוג אותך עד מאוד. מה? תעזור לי. איך אני אעזור לך? איפה אני יודע? תגידו, איפה יש באפלו? הרגנו אותו? וואלה, הרגנו אותו. כשתקפתי אותו, הרגנו אותו. זה, השיחה הזאת בינך לבין עצמך הייתה מאוד עמוקה. אני חייב את העזרה. מה, לא, אנחנו לא עוזרים לך דוד. אני חייב עזרה. אנחנו לא עוזרים לך דוד. אני הולך למות. טוב, איפה אתה נמצא? אני הולך למות, אני פה ליד הבית. לך על השביל, אין אתה. אני פה. למה, איפה? צור. קראתי לך, דוד, פשוט תמשיך לרוץ. תעזרו אותו, מה זה ייתן לי? או, הנה, יהיה לך. הנה, אתה רואה, אתה ממשיך לרוץ, פשוט תעזוב אותך באיזשהו שלב. באיזשהו שלב. שלב שתיים. יגיע שלב. מישהו יש בריז או משהו? לא. לדחוף לתוך ה... יש לי בריק, זה... תקשיבו, צריך עוד חרה. כאן, אנחנו צריכים עוד קאקי. קאקי? קאקי? קאקי. קאקי או קאקי. וואי, זה שיר טוב. זה שיר טוב. קאקי או קאקי. מה מצליח? חזור, חזור היו. וואו וואו. נראה לי זה לא מהתקופה של דוד, זה הרבה אחרי. אני ב-45 אתה בן 50 דוד, וזה היה כשהיית רק בן 20. יאללה. כן. עמוק. דוד כולו כזה. אבל... אני אתם ילדים קטנים, אני קטלתי פעולם קשה. אני עבדתי בשביל להשיג את הדברים שלי. היה לי סרטוני קאקי. תשים את הבריז בתוך הסיר שם. לא רוצה. בתוך הבש. אני הולך למות מרב. סבבה. אני על 40... לא, פשוט תבשל את הטול בירדה גם זו. אז תביא לי אותו. אני צריך מזון. לא. תביא לי, אני הולך למות. זה לא נתן לי הרבה. ברור שזה לא נתן לך הרבה, זה חרא דבר. לפחות אני אחיה עוד יום. עשית מלכודות פה? עשית פה מלכודות? שמתי 6 מלכודות. סבבה. איפה צ'סטר מפה? זה די בייס. מפריע לי. שמעתי את החוות שלנו גדלות. היי, מה זה? גזר. זאת המכבסה. גדלנו גזר. בניתי מכבסה, פוטטו. חדשות טובות. מה אפשר לבנות במכבסה שאי אפשר לבנות ב... באי שלג? לפני ש... במכבסה אתה יכול לבנות הרבה יותר דברים כמו מכבסות ומכבסות.
If you wanna build a snowman, no, I have no gold. Okay, bye. מה? לא צריך גולד, לא משנה. בשביל האיש שלג צריך גולד. לא בדיוק. כן, צריך סיינס משין. נכון, נכון, הוא צודק. אתם אוי נובים כאלה שלא יודעים פס ודבר. טוב, עשיתי בומרנג, אני הולך להרוג ארנבים כי זה כך. אוי, זה אוסום. Everything is awesome. Everything is great. לא, רק לא סרט לגו, נו, באמת, לא, רק לא. Everything is awesome. לא, לא, לא. I'm living your dream. אוי, לא. דוד, אני אומר, תמשיך, דוד. לא, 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 לא. רגע, יש פה רק שתי חורים של ארנבים. עידן, שיקר לנו. מה? לא, יש כאן עוד מלא למעלה. הנה, אתה שתלת שם, או שזה פוטטו שתל שם. שום רק, הוא שם שתיים. יש כאן מלא, מלא חורים, מלא. דוד. זה מה שהיא אמרה. מה? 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 איפה יש פה ארנב מזה? נו, אני רוצה... 1, 2, 3. הפכנו עכשיו לציפורים מנמו. מה? שלי, שלי, שלי! אבל הם פה ארנבים, יש את החורים רק. לא, תלך קצת למעלה וימינה מהבסיס. אני פה, אבל יש חורים ואין שום ארנב בחוץ. איך זה יכול להיות? או, הנה, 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 הנה. אני הורג אותו. הרגתי אותו, הוא לא הביא לי בשר. למה? זה בגלל שאתה גרוע, דוד. מה זה? לא, ארנבים נעלמים פתאום. אפשר להרוג ארנב אם תוקעים אותו ליד ים? הנה ארנב, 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 ארנב. יש שם מלא, יש שם איזה ארבעה עכשיו. כן, אני רוצה להרוג אותו. ארבע בבא. למה זה מכה אחד? בשתי מכות צריך להרביץ לו כדי ש... אני צריך אוכל בדחיפות. קודם זה היה מכה אחד, למה מה קרה? אינני צריך אוכל בדחיפות. צריך שתי מכות? מה, זה ממש גרוע. לא, זה היה מכה אחד עם הוורמרנג, לא יודע מה קרה. וורמרנג. בטח, אבל אין לו את הדורביליטי. לא, הנה, זה שתי מכות, מה? למה? מה? איזה מאפן? רגע, איפה אתם בכלל? למעלה, נו, אנחנו נבין. תלך למקום שרצינו לבנות בו את הבית, איפה שיש את הכבישים והחזירים. ועד... לא, לא שמתי שם אותם מלכודות. לא, הוא שם יותר למטה, אבל שם יש הארנבים. הארנבים פוחדים לצאת מהמלכודות שלך. כי הרבצתי לו וומרנג. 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 לא, לא, זה וומרנג. אני הולך למות מרעב. אני הולך למות מרעב. כולנו, באמת, כולנו. טוב, אני הורג את החזיר הזה. סליחה, חזיר. לא התכוונתי. אני חושב שהסדרה הזאת הולכת להיות קשה מאוד על שלוש אנשים. כן, כן. בסדר, נעשה ככה עד שנשרוד הרבה. אוקיי, אני הורג את החזיר הזה בסדר. לא, זה לא טוב אבל. כי אנחנו... אנחנו ביום 11 ואנחנו כבר במצב שחצי מאיתנו כבר קובעים למוות. אני לא מתכוון למות. או, יש לנו קולולו, יש לנו קולולו. פאק, לא, שונא את הקולולו. אני לא יכול לעצור אותו. או, יש לנו שתי קולולו. מה אני עושה איתנו? תבריח אותן. טוב, רק תחזיר. אני לא גאה בזה, אוקיי? אני לא מתגאה במה שעשיתי. רצחתי אותו. מסכן. למה? טוב, אני בא. אני הולך למות מרעב, יש לי 24. אוקיי, יש לי 16. או, קפצנו ארנב! למה אף אחד לא בודק? אני הרגע חזרתי מלבדוק. אוקיי, יש לי פה לשתי מיטבולס, נעשה עכשיו. אני צריך דחוף אוכל. יש לי רק 16 במד רעב. יש לכם שלוש בריז? אני מחמם מיטבולס. שלוש בריז למישהו יש? לא. יש לי בריז אחד... אז זה כולולים, כמה כולולים יש פה? תפסו אותם. יש לי שתי חתיכות בשר ובריז אחד. אוקיי, יש מיטבולס מוכן אם מישהו רוצה. יש לי שתי בשרים. אסתר, יש לי 10 מדרב, אני בדרך. תן לו. אני יש לי 17. אין, אני הולך לפוצץ את כל המפה בזה. איזה נפה אתה? עוד ברי, שים עוד ברי. לאף אחד אין עוד ברי? או, הנה, יש פה אחד. יש פה. מהר, אני הולך למות. כך, דוד, בזמן שזה מחמם, תאכל את זה עד שאידן יגיע, ואז הוא יאכל את מה שאתה הכנת. אני כאן, אני כבר ממש... וואו! אני חי! פאק, זה לא לי רק ל-75. יש לי עוד שתי בשר, עיד אתה חי, כך. לא, עיד, קראתי חי. פוטטו. למה, גם פה אני שף וגם לא... כן, כן. קח את האוכל, עיד. תחיה עוד יום!
לשרוד, אני הולך... כבר שברתי בכפול 2 את השיא שלי. קודם כל, מה, ב-11 יום? מה? או, יש פה עוד בשר, עוד בשר. השיא שלך זה 5. אוי, לא, הכולולואים חוזרים, הכולולואים חוזרים. פאק, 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 תוציא את השיח הזה, תוציא, אני מזיין אותו, תוציא את השיח. תוציא את השיח! חייר, תשאר שם, רק כשאתה יוצא, אני מזיין אותך. איזה אדיר זה שכולולו נכנס בשיח אחד ואז יוצא משיח אחר, הוא עושה טלפורט ביניהם. לא, מה עשית? לא, הם באים לפה. מה, מה, כלבים? לא, הוא קרא ל... כמה? כמה? כלבים, כלבים, שיט, כלבים. אמרתי לכם כלבים. סוויט, לעשות את הסוויט. תעשו זה, תעשו דבר, דבר, תחוף דבר. רק אני אדליק פה. תעשו עצים, תעשו עצים, תעשו עצים. מהר, מהר, מהר. אין לי גרזן, אין לי גרזן. קח גרזן, קח. פאק, פאק. כמה עצים צריך? לא, הגרזן הזה כמעט הרוס. פאק, 8. איך אני אשיג 8 עכשיו? אוקיי, שמישהו יסתובב ככה והם ירדפו אחריו בזמן שאנחנו עושים פיד. אני. איפה הם אבל? הם לא באים. כמה דקות הקלטת? פוטטו. אין לי מושג, לא עשיתי טיימר. תסתכל בזה. פק, פק. לא, זה לא מראה לי, זה לא מראה לי. אוקיי, מה אנחנו עושים? אוקיי, אנחנו מגיעים אל עצמנו. סר לך אחת עצת אחת. אני חסר לנו 3, עכשיו יהיה לי. יש לנו חבלים. מה אתם עושים? מה אתם עושים? לוג סוויט. פאק, פאק. אין לנו חבלים. הם פה, הם פה, הם פה, אני בא, אני מסתובב. פאק, יש לי, אני עושה חבלים, כך. כך אבן. רגע, רגע, אבל איפה זה בכלל? תבדקו בתיבות, תבדקו בתיבות. נראה לי יש שם חבלים בתיבות. אני צריך 2 חבלים. עשיתי אחד, שני. לוג בתיבה. לא, אין לנו חבלים. אוקיי, יש לי לוג סוויט. אבל יש לי חצי מהחיים. עודש. לא עכשיו, נו, למה הכל תוקף אותנו בלילה אחד? אוקיי, תעצרו את הידיים, אנחנו לא יכולים עכשיו לגמרי הידיים מלכם בונה. נעשה ככה. הנה יד. זה 2 ידיים, אחת על השנייה. אוקיי, קלתי. אוקיי. יש לי עוד 36 חיים. אני על 17 רעב. כלב. פח, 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 פח. עוד כלב. תתארו. יפה. פה, צריכים לבוא עוד אח. מי צריך אוכל? עוד כלב, עוד כלב. פח, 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 אני הולך למות. כך אוכל. עוד כלב. היי, תארו אותו. אני מזרע ביד, אני לא יכול. עוד כלב. את החברים שלי, אתה מת! כמה הם? עוד כלב. וואו, זה נראה לי אחרון. עוד כלב! יש 2 לכל אחד, זה אחרון. לא, זה היה 8, זה הכל. די בטוח. מי צריך אוכל דחוף? יש ג'ורג' בושים, בוז'י מרצוגים. טוב, מי צריך? אוכל, אוכל. זה לא היה יותר מדי גרוע. אני, יש לי 30. אוכל, נו. 30 יש לי, אם למישהו יש פחות אז... יש לי 43, פוטטו כמה יש לך? 22. כך. פוטטו. סתם, זה זרעים אבל... טוב, אני הולך... אני הולך לעשות קשב ולהכין... יש לי 30, אידם כך. באמת. נו, באמת. נו, מה אני אעשה? לא הסתכלתי לא נכון. היה לי 32, חשבתי זה 22. אני הולך להכין מלא מלכודות עכשיו, ואנחנו הולכים לשרוד 200 יום, תזכרו. רגע, לא היינו צריכים לגמור את הפרק פה? כן, זה נראה לי כבר עבר את החצי שעה. עוד רגע. לא נורא, לא נורא, הפרקים שלי בממוצע הם חצי שעה יותר. בסדר. טוב, אז תודה רבה שצפיתם. סתם רוצה עוד כסף. מה? אי, שינו באמת. לא, סתם, עושה סרטונים ארוכים בשביל להשיג עוד כסף. אני מכיר את האנשים האלה. יש גם אנשים כאלה מגעילים שעושים לייב ואז מעלים אותו ליוטיוב שהלייב לוקח 1.5 שעות ואז הם דופקים בפנים מלא פרסומות. לא, אבל הצופים שלי, הצופים שלי ביקשו, לא אני. טוב, תודה רבה שצפיתם. אני אוהב כסף. אם אתם רוצים לראות את הפרקים הקודמים, פרק ראשון אצל דוד, פרק שני אצל עידן. פרק 58 יהיה אצל דוד גם.
באמת? לא יודע. הכישורים יהיו בתיאור, תודה רבה שצפיתם, יאללה ביי. יאללה ביי.